אני בטוח שהוא חולה. בטוח שהוא חולה. אחרת למה הוא לא בא? סבא אפרים לא יעשה לעצמו חג ביום חול. אל תדאג, צוציק, תראה, הסבא בסדר, הוא יבוא, הוא יבוא, אל תדאג. כן, אבל אתה יודע, המחסן הזה בלי הסבא זה כמו תזמורת, בלי קונטרבאס. אולי הוא לא חשוב, אבל אם הוא חסר, מרגישים בו מיד. הקונטרבאס. זה דבר ידוע בכל חברה, יש אחד קבוע יוצא דופן, הוא אולי בעצם טיפוס לא רע, אך יצור מוזר קצת בכל אופן. כך גם בתזמורת היה אומלל, הכלים צפקו עליו בלי רסן, כל אחד מהם התנגן אל על, ורק הוא ניגן מתוך הבטן. רק אחד היה בלי כל זכות דעה, רק אחד שלא ניגן גבוהה גבוהה. זה היה הקונטרבאס. כשהיו נוסעים אל מחוץ לעיר, האבוב היה יושב בטקסי, בריבוד שכב לו חליל צעיר, כי סבל לא פעם מקומפלקסים. וישב הקרן המפונק, וקלרנט יפה כמו אפולו, הכינור ישב על יד הנהג, כי בערב מנגן הוא סולו. רק מסכן אחד על הגג נולדה, ובכל סיבוב כמעט כמעט נפל. זה היה הקונטרבאס. שאין לו סוף סוף שעה, יום אחד לא בא המנצח, הכלים שתקו לא הוציאותיו, המצב החל להיות מותח. כבר חצי שעה הקהל ישב, זה היה מצב חירום בעצם, הכינור יצא כבר מכל כליו, ותלש את מיתריו בעצם. ורק לי אחד אז פתאום ניצח, ורק לי אחד הציל את המצב. זה היה הקונטרבאס. צוציק, הקונטרבאס שלך, יש לו נשמה בחיי. בכלל, אתה יודע, יש נשמה לחפצים. כמו שהוא אומר שם למעלה על הבמה, יש נשמה לחפצים, אתם